אני שמחה לארח את עידית תמיר בשרשרת מנהיגות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. עידית היא מטפלת, היא כתבה ספר, היא מובילה קהילת נשים שנקראת הנקודה הוורודה, והיא מנהיגה אותנטית. אז עם הפתיחה הזאת, עידית, ספרי קצת על עצמך. אוקיי, אז בואו נתחיל כאילו באותנטיות ובמקום הזה של באמת, יש משהו במנהיגות, ובשאלה הזאת, האם אני מנהיגה, את יודעת, לפעמים אני מנהיגה ולפעמים פחות מנהיגה, אוקיי? מה שנקרא, אני בן אדם, עם חוזקות, עם חולשות, עם יתרונות, עם חסרונות, ואני חושבת שהדבר שלמדתי עם השנים, זה לקחת את הדבר העגול שאני, אוקיי? הדמות העגולה שאני, ולהבין שעם זה באתי לעולם, וזה מה שאני רוצה להעביר בעולם, אוקיי? ואני חושבת שאם אני צריכה רגע להגדיר את עצמי, מה שנקרא, אם אנחנו נפגשות במעלית, מה שנקרא, ולא בערוץ הפודקאסט הזה, אז אני חושבת שאני נמצאת היום במקום, באלמנט שלי, שבו קיבלתי את הזכות, ממש אני בן אדם, עוד פעם, אני לא מגדירה את עצמי כרוחנית, אבל אני ממש מרגישה שזה איזושהי מתנה שקיבלתי, שיש לי זכות לגעת לאנשים בתוך ציפור הנפש שלהם. הם מאפשרים לי, אוקיי? הם מאפשרים לי לגעת להם בציפור הנפש, ולעשות שם איזושהי עבודה של חיזוק פנימי. של חיזוק פנימי, והחיזוק הפנימי הזה בעצם מוביל אותנו למה שאת קוראת, כאילו במילים שלך, מנהיגות. אוקיי? כי ברגע שהפנים שלי חזק, יציב, יודע מי הוא, נמצא בסנטר שלו, מדויק, אני לוקחת אחריות על החיים שלי. אני לא נותנת להם, עוד פעם, הם מובילים אותי, כי החיים, את יודעת, החיים הם חזקים יותר מהכל, ויש כאילו כאפות, ושיט הפנס, וכאילו כאילו קורים מלא דברים, אבל עדיין אם הסנטר שלי חזק ומחוזק מהמקום הזה שתכף נדבר על זה, שזה עבודה יומיומית, אז יש לי יכולת להסתכל על החיים ולהסתכל על מה שקורה לי בצורה אולי קצת יותר גם אחראית וגם מיטבית. זה היה אחלה נאום מעלית, ולשמחתי המעלית שלנו הולכת לעלות לגורד שחקים, יש לנו יאללה, חצי שעה אני, במעלית הזאתי. אז אנחנו בעצם מדברים על הנהגת החיים. מה זה בשבילך להיות מנהיגה של חייך? אז והאם כל אחת יכולה? כל אחד יכול. כן, אני חושבת שיש משהו בהסכמה, אוקיי? בהסכמה שלי, לא להיות קורבן של הנסיבות, אלא שוב, להיות זאת שבעצם כאילו מנהלת את החיים שלה, אוקיי? עכשיו, זה שאני מנהלת את החיים שלי, זה לא אומר שלא קורים, מה שנקרא, שהנסיבות לא פוגשות אותי, חיים אוקיי? קורים. מחלות, מוות, מלחמות, טילים, אוקיי? מלא דברים. ואני צריכה להתמודד איתם. אבל ברגע שאני מסכימה לא להיות קורבן ולהאשים את העולם, הייתה מלחמה ולכן, שנקרא כאילו הקליניקה שלי לא עבדה, אוקיי? למשל. אמ, כאילו כן, הייתה מלחמה, הקליניקה שלי הייתה סגורה, ואני יכולה להיות כאילו קורבן ולחכות שהמדינה תפצה אותי ולהתלונן ולקטר ולרטון, ואני יכולה גם לבוא ולהגיד, אוקיי, זאת הייתה כאילו הסיטואציה, ועכשיו איך אני כאילו מתבוננת עליה, ומה אני עושה איתה, אוקיי? מה אני עושה איתה, מה אני עושה עם עצמי, איך אני כאילו מתייחסת כאילו כאילו למצב, איך אני מתייחסת ללקוחות שלי, איך אני מתייחסת כאילו גם לעצמי, בתוך הסיטואציה הבלתי נסבלת הזאת, אוקיי? שנקראת כאילו החיים. ו... ובכלל, אם אנחנו רגע מתייחסות לנקודה הוורודה ביומן, אז גם זה יושב על ההבנה הזאת שכאילו שהחיים זה מקבץ של דברים טובים ודברים פחות טובים, אוקיי? חיים זה לא, מכלול. זה מכלול, אוקיי? זה כאילו, זה גם דברים טובים וגם דברים פחות טובים, לבן ושחור, והמלאן שזה יוצר איזשהו כאילו אפור, שגרתי, סיזיפי, ובו 50 מקום, גוונים של אפור. 50 גוונים של אפור זה החיים, ואם אני רוצה להנהיג את החיים שלי, אני רוצה לנקד אותם בדברים שעושים לי טוב. ולזה אני קוראת הנקודה, מה שנקרא כאילו הנקודה הוורודה ביומן, אני אראה לך איך זה נראה. רגע. אמ, ואני עושה עם זה, אני עושה עם זה עבודה, ואני בעצם כאילו מלמדת, כאילו אנשים לקחת אחריות על המקום הזה ולנקד, אוקיי? שנקרא, רגע, אני אשים לי פה את הלב הזה.
בכלל אצלך ורוד זה state of mind שמלווה אותך בתפיסת עולם. נכון. רוצה שנדבר על הוורוד רגע? אני אספר לך, יש לי בשמחה, סיפור. כן, כי זה, יש שם קטע, יש אז שם אמירה מאוד אופטימית. נכון, ואת יודעת, הסיפור של הוורוד, זה שאני קודם כל אני לא בן אדם של ורוד, אוקיי? כאילו, הארון שלי תמיד היה לבן, שחור, ג'ינס. כן, אני אספר לך סוד, שחור זה היה כשהשמנתי, לבן היה כשרזיתי, אוקיי? זה סוד כאילו היה טעים. שמוכר להרבה מאוד נשים. להרבה מאוד כאילו נשים, ובאמת כאילו שחור לבן, זה כאילו היה העניין. ובאיזשהו שלב כאילו בחיים, יחסית מאוחר, בגיל 40 ומשהו, התחלתי לרוץ. ואת יודעת, והיו לי בגדי ספורט, ומן הסתם בגדי הספורט שלי היו שחורים.